היי, שלום לכולכם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין עוגיות סומסום נפלאות. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אנחנו מתחילים. בתוך קערה אני שם כוס וחצי קמח. קמצוץ מלח. רבע כפית אבקת סודה לשתייה. וכפית אבקת אפייה. מערבבים יחד. מניחים בצד. קערה שנייה שמים כדיללן. רגע, כבר נוציא אותך. ביצה אחת גודל מדיום. מאה גרם חמאה רכה. שלוש כפות חלב. וחצי כוס סוכר חום. ואנחנו מקציפים את זה יחד עד שזה מתערבב. עכשיו לא צריך יותר מערבוב. אני רוצה להוסיף כאן קצת קינמון. קינמון שלי, הנה. נוסיף קינמון ליבשים, בערך רבע כפית. עכשיו כעת אני מוסיף את היבשים לרטובים. אפשר לעשות את זה בנגלות, שתי נגלות. עד שאנחנו מקבלים בצק אנחנו נגשים את זה יחד. אפשר גם עם היד ללוש. רואים טוב, נכון? נלש רק עד שנעלם כל הבצק, כל הקמח, סליחה. זה דביק מדי, לא נורא. תכף נסתדר. נעבור למשטח עבודה. נוציא את הכל פנימה. הנה המרית שלנו.
מאחד את הבצק. אתם רואים, הוא לא דביק מדי. הוא פשוט נפלא למגע, ממש נעים למגע. עוד פעם נדבק לי פה. פטרוזיליה, צריך לנקות טוב יותר את המשטח עבודה אחרי שמשתמשים פה. אני טועה אם לתת לבצק להתקרר קצת במקרר, ניתן לו קצת, נכניס אותו לעטוף בניילון מצמד, ניתן לו קצת להתקרר. יותר קל לעבוד איתו. ומכניס למקרר למשהו כמו חצי שעה, צריך יותר מזה. בסדר? אוקיי, יוצאתי את הבצק מהמקרר, נוריד את הנייר אפייה, נייר עדיין לא נצמד, וכעת אני קורץ לי עיגולים קטנים מהבצק, לא חייבים להיות אותו גודל, פחות או יותר, ומניח אותם בצד ככה. ככה אני אעשה עם כל הבצק. כדורים כאלה חביבים. אני טיפה משמן את המשטח עבודה. אפילו יותר מדי נספוג את זה. ממש צריך מעט. אוקיי. כעת אני לוקח כדור אחד כזה ומרדד אותו לנקניקון קטן. גודל זה בערך 10 סנטים, משהו כזה, ואני מחבר בקצה ככה, רק שלא ייפתח, יש חור באמצע. עכשיו כל כאח כזה נקרא לו, כל פגיעה כזאת, יש לי כאן סומסום, אני טובל בסומסום יפה ככה מכל הצדדים, ומניח כאן על תבנית ששמתי עליה נייר אפייה. ככה אני עושה עם כולם. אוקיי, סיימתי ליצור את כל הכאחים. עכשיו אם אתם רואים שזה קצת רך מדי הבצק, תכניסו למקרר למשהו כמו רבע שעה 20 דקות, שמאוד קצת תתמצקו. אם לא, לתנור 170-175 מעלות לרבע שעה. תראו כמה שהן יפות בתנור. אוקיי, העוגיות יצאו מהתנור, תראו איזה יפות הן. אתם לא יכולים לריח כמובן את הריח הנפלא. הם קצת התרחבו כלפי הפתח, אבל זה בסדר, אנחנו לא נוגעים בהם, נותנים להם ככה להישאר עד שהן מתקררות לגמרי, בגלל המרכיב החמתי שניגע בהם עכשיו הם עשויות להתפרק, למרות שאתם רואים הם די מוצקות. אפשר לשמור אותם בכלי סגור, לא צריך לשמור אותם במקרר. אם אהבתם את הסרטון רבותיי, אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לעשות לו לייק, זה לא עולה כסף, רק הדרך שלכם לפרגן על כל הסרטונים הנפלאים ואלפי הסרטונים שאני מוצא עבורכם, ומתכונים נהדרים. אתם מוזמנים גם לשתף את הערוץ או להירשם לערוץ אם הגעתם כאן במקרה, ללחוץ על הפעמון בצד שמאל למעלה, ואתם מרגע זה ואילך נרשמים לערוץ, רשומים לערוץ, ומקבלים עדכון על כל סרטון, אם זה בשידור חי או ארוך כמו זה, שעולה לאוויר העולם. אז המתכון יהיה בתחתית הסרטון. תודה רבה לכם על הצפייה. שקדי הום קוקינג, תזכרו. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.